רג'ון לכולם, ברוכים הבאים לסדרה שאני קורא לה האם זה שווה את הכרטיס אשראי של אימא שזה בעצם משהו שאני עושה כל יום שאני בעצם מבזבז את הכסף שלי בשביל לקנות סקינים בפורטנייט שזה גם ככה מה שאני עושה ואני אביא לכם כמו רייטינג איזה מ-1 עד 10 עד כמה אני ממליץ לקנות את הסקין הזה עד כמה אני חושב שהוא מיוחד והאם באמת שווה לקנות אותו והאם הוא שווה את המחיר שלו והיום יש לנו את הלוב ריינג'ר ואת ה-bottom fitting ועוד כמה סקינים בצד שלא יודע אם נתייחס אליהם כל כך. תקשיבו, לוב ריינג'ר לדעתי אחד השחקנים הכי מכוערים שיש, אבל מה שיש לו מאחורה זה אחד הדברים שאתם יכולים לשים לגף של השחקן שלכם הכי טובים, כאילו זה מתאים לכל שחקן, בשיא הרצינות, לא משנה איזה שחקן יש לכם, הכנפיים האלה פה מאחורה מתאימות לכולם, אבל השחקן עצמו, תראו את הפרופיל שלו, הוא נראה כמו גרגמל, אבל אני אקנה אותו. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה עכשיו הפטיש הזה, זה לא נראה לי כמו פטיש ששווה 15 דולר. 1,500 v בשביל זה, זה נראה חרא, זה נראה מרוח בחרא, אבל זה נראה כאילו זה שווה 2 שקל בסופרמרקט ליד, של איצקו. אז וואלה, את זה אני לא עומד לקנות. כאילו, אני, אני יודע שאמרתי שאני אקנה הכל, אבל אתם מבינים, אין לי תקציב. שמתי 100 דולר. החשבון בנק שלי כבר צורח בכל הכסף שבזבזתי. עכשיו בואו נראה את ה-Dale items. אני לא יודע, לא, זה לא נראה לי כמו ריקוד ששווה 8 דולר. וויאגר, לא אהבתי, ג'אנגל סקאוט, זה כמו סקין רגיל, אבל פשוט עם קווים. כאילו, מהג'אנגל... לא, אל תקנו את זה, זה, זה כל מה שאני מנסה להגיד פה. תראו את זה, ממש לא. ארקטיק, אסאסין, אני רואה הרבה אנשים משתמשים בה, בגלל החלק הזה. זה חלק מאוד חשוב. לפי דעתי, כמעט בכל דבר. אבל 12 דולר בשביל זה, אה, לא נראה לי שזה שווה את הכרטיס אשראי שלי. אמא. פיור סולט. אני ממש אוהב את זה. חמש דולר? זה כאילו פשוט גניבה, זה שווה את זה. ואני לא קונה את זה, כי יש לי כבר ריקודים אחרים. ולקי. מי שקונה את זה, אני אישית בא ומוחק לו את הכ... ואני גונב לו את הכרטיס אשראי של אמא שלו, כי זה, זה הדבר הכי מכוער שראיתי. מה זה? מה זה? זה אשכרה הפטיש הרגיל עם אימוג'י. זה לא שווה. הופה. הנה, על זה אני מדבר. Love wings. זה מתאים לכל שחקן. הנה, אני אראה לכם את זה עכשיו. לובווינקס, תראו, מתאים, אשכרה, תראו איזה יפה זה. לגמרי מתאים. מה עשיתי? מתאים, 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 מתאים מתאים גם לו זה מתאים, גם לא זה מתאים, גם לו. לא. אתם מבינים על מה אני אדבר? זה... תיק הכי טוב שאתם יכולים לקנות. אם אתם רוצים תיק ויש לכם שחקנים, זה הדמות ללכת עליה, לגמרי. כאילו זה באמת מתאים לכל דבר. עכשיו בואו ניכנס למשחק, בואו נראה אם באמת הדמות הזאת שווה את ה-20 דולר. שזה בעצם העלות שלה. למה לאגים? האמת שהאמון הזאת לא נראית כזה רע מאחורה, אבל אני לא אוהב את הפנים שלה, הפנים שלה מאוד מכוערות. איך אני עדיין בחיים? אה, מה בואי? או, או, או. אני לא מבין למה לאגים אבל, הדמות הזאת לא נראית משהו, בואו נתחיל מזה. אבל מה שעושה אותו שווה 20 דולר, זה הכנפיים שלו. לפי דעתי זה אם אתם מחפשים תיק, זה באמת התיק הכי מושלם שאתם יכולים uh, למצוא. Uh, לתיק שלו, שאתם יכולים להשתמש בו, אני נותן 10 מתוך 10. לפי דעתי זה הדבר הכי טוב שאתם יכולים להשיג בתור משהו לגב. לדמות עצמה, אמ... Um, uh, אני אתן לו 3.5 מתוך 10. כי לפי דעתי הוא ממש מכוער. כאילו, אני לא רואה פה יותר מדי דברים מעניינים, אני לא רואה פה דברים שעושים אותו מיוחד או מייחדים אותו, חוץ מזה שהוא פסל. לא ממליץ לכנות עסקין בשביל הדמות, מאוד ממליץ לכנות עסקין בשביל התיק. מאוד ממליץ. סך הכל, האם זה שווה את הכרטיס אשראי של אימא? לא יודע. זאת התשובה. זה תלוי בכם וזה תלוי מה אתם רוצים. אם אתם רוצים תיק, לגמרי לכו על זה, אתם יכולים גם להשתמש בדמות מדי פעם, היא לא כזאת רעה. אם אתם מחפשים דמות שתהיה לכם דמות מיין, לגמרי לא. ממש לא ממליץ, לא שווה את ה-20 דולר, אל תחשבו על זה אפילו. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, בואו נראה מה יצא מחר, ועוד פעם נבדוק האם זה שווה את הכרטיס אשראי של אימא וזה הכל. עכשיו אני אשים את הדמות האהובה עליי. פשוט תראו איזה מושלם זה. פשוט תגידו שזה לא מתאים. זה פשוט מושלם. פאקינג סדרה כזאת סתומה במקום לבנות איזה שווארמה או משהו, אני איזה כסף על משחק.